לעלייה של ווסקה מהליגה השנייה לראשונה בספרד. הייתה לו עונה מוצלחת, שנתיים מצוינות. ניסה של פונטרנקו. תהיה או פיוניק מארמניה או טובול מקזחסטן. שמכבי עדיפה על שתיהן במספר דרגות. חדשות אורות. פחות אורות עבור סבורית שמאבד את הכדור של ז'יבקוביץ'. שעדיין לא ספג שער אירופי, הוא שמר על שער נקי בשני המשחקים. הציעה של סטנקוביץ'. נומה. מונטנרנקו. התקפה הזאת. היה צריך להגיע כדור רוחב לעבר קיארטנסון, או להצטרפות של ריקה. מונטנרנקו. כאילו יוצא יחד עם מיכה. אתה מתחיל את הריצה שלו משמאל לימין, ומיכה... יש לו שני שחקנים מצד ימין, שניים מצד שמאל. להחדיר את הכדור למקום הנכון. מיכה, עד הקו, הופך את זה. פרץ מקפיץ לעבר אצילי. קיארטנסון משאיר את זה. ושוב, ניסיון. אזכיר לכם, מצוליני מאיטליה עם שריקת הפתיחה למחצית השנייה. מספר 8 הוא טודורובסקי, המקדוני. סבורית מעיף את האיש שלו, את בונדרנקו. בונדרנקו. מה שלא מונע מהסרבים להעביר את הכדור, מצב מסוכן של בונדרנקו. אבל הכדור אף לא גבוה מעל השם. מכבי צריכה להיות הרבה יותר ערנית, היא לא יכולה להרשות לעצמה לתת לסרבים פה ולהפקיע שער חוץ, זה כבר יהפוך את הסיפור להרבה יותר מסובך לקראת הגומלין, במיוחד שהסרבים... קבניצ'קי הביאה אותו מהליגה השנייה, שם הוא כבש בעונה שעברה. פרץ, מיכה. איזה יופי, ניסה של חוזז, הטעיה של חוזז, אבל בסופו של דבר הוא נשאר בלי הכדור. עכשיו החטיפה של מיכה. הוא חושב שיעשה פה חילוף שהוא יותר הגנתי מאשר התקפי בחילוף הבא של מכבי תל אביב. חיים ג'איר עוזר למכבי בחילוץ הכדור הזה. כדורל חוזז. קיארטנסון חסום, אי אפשר למסור לו, הוא גם בנבדל, אז חוזז. מחשב מסלול מחדש, חוזז, סבורית, הערב גם הוא עושה את זה לאט,